יש משנה שבאה ואומרת שלא עליך המלאכה לגמור ואין אתה רשאי לבטל מלעשותה. כלומר, עצם זה שאתה עושה משהו, זה לא אומר שאתה צריך לסיים את המעשה, אלא זה אומר שעליך מוטלת המלאכה לעשות את מה שעליך מוטל לעשות. כשטרומפלדור בא ואיבד את היד במלחמת רוסיה-יפן, הוא למד רפואת שיניים, ועם יד אחת אי אפשר להיות רופא שיניים. אז הוא עשה חושבים עם עצמו, והוא הבין שלבנות מקום בארץ ישראל, או להקים ארץ ליהודים, זאת המטרה הגדולה, ואליה הוא חותר. וכשיש עבודה, וכשמבינים שהעבודה שיש לעשות יותר גדולה מאשר הדבר אותו אתה חווה, או את האובדן שאותו אתה מרגיש, אז אין לך אפילו לא טיפה של עצבות, אלא המון שמחה על עצם זה שיש עוד הרבה עבודה, שכדאי לעשות עוד עבודה, ושצריך לעשות עוד עבודה. בשבילך ובשביל הדברים שאתה מאמין בו. אז כמו טרומפלדור, גם אני איבדתי את היד. אמנם הוא איבד את היד שם והקריב את החיים כאן. אני שמח שאני רק מקריב את היד כאן, ואני שמח שיצא לי להקריב את היד פה, לא בגלל שיש איזושהי שמחה בלהקריב את היד, אלא בגלל שלא הייתי עושה שום דבר אחר. בשורה התחתונה לא הצליחו להציל לי את היד, והיא הולכת להיקטע מחר. הבינו שכל היד מבפנים פשוט מתה, והיא לא תחזור להיות מה שהיא הייתה. וזו צורה מצד אחד עצובה, מצד שני אין שמחת כהתרת הספקות. וכבר מרגע הפגיעה ראיתי אותה ולא חשבתי שיצליחו לחבר, כבר אמרתי את זה. אבל עיקר הדברים שיש לי זה שתי רגליים נהדרות, יד ימין עובדת ולב ששמח לעבוד. ואמונה שלמה גם במה שעשיתי וגם במה שאני הולך לעשות. יש עוד הרבה עבודה לעשות, יש עוד הרבה דברים לעשות, יש עוד הרבה משימות להשלים ויש עוד הרבה חוויות לחוות. החיים הם מלאים וקצת יותר גדולים מיד שמאל, ואני אומר את זה בלב שלם. אמנם איבדתי גפה, אבל היא הגפה הכי פחות חשובה, אז אני בסדר עם זה. וברוך השם יש עבודה. לא נולדנו כדי להחזיק נשק כל החיים, ולא נולדנו כדי ליהנות עם הגוף שלנו הכי הרבה שאפשר. אני הולך להחזיק במחרשה כמו שטרומפלדור החזיק במחרשה עם יד אחת. היום המחרשות הן קצת שונות, אבל עדיין העבודה נשארת בעינה, והצורך בעשייה הוא נשאר אותו צורך, ולשם אנחנו הולכים. אז עם כל הכאב ועם כל הצער שיש באובדן יד, אני לא עצוב כהוא זה, ואפילו קצת שמח. יש דברים שאני לא אוכל לעשות מעכשיו, אולי יש דברים שאני אוכל לעשות קצת יותר טוב. וזהו.